אלמה הייתה ילדה סקרנית במיוחד. ביום אביבי אחד, כשקרני השמש הקיפו את הגינה הפרחונית שלה, היא גילתה בין העלים הגדולים של תות עץ קטן, גליל קטנטן ולבן שנראה כמו קורי עכביש רך. "מה זה?" שאלה אלמה בקול רועד מהתרגשות. היא קראה לאבא שלה, והוא הסביר לה, "זוהי תולעת משי, אותו יצור שמייצר סיבי משי דקים ועדינים." אלמה החליטה לערוך חקירה משלה. היא לקחה מעליה תות תולעת קטנה, הניחה אותה בקופסה שקופה עם חורים קטנים במכסה, זאת כדי לאפשר לו אוויר. היא קישתה את הקופסה בפרחים, וסבכה קורה קטנה מחרוזי תחרה קטנים שחיברה עם חוטי משי מזויפים. כל בוקר היא הסתכלה על התולעת, מראה ביד אחת ומגדיר ביד השנייה, ורשמה ביומן ציורים וצבעי מים של כל שינוי שהתרחש. ביום השלישי, אלמה הבחינה שהגוף הלבן של התולעת משתנה. הוא הפך להיות עבה. כשאלמה נגעה בו בעדינות מרובה, תוהה מתי בדיוק היא תראה את הקסמים של חייה. אבא של אלמה הסביר לה שהשלב הבא הוא גלגול. התולעת תיצור סביב עצמה קן צפוף מפסיפס של משי. היא קראה לזה נס תרבותי של עולם החי. להיממס להיות גלגול, ואז להפוך לפרפר משי מרהיב. אלמה המשיכה להתדשדש בשלווה. היא הניחה בסביבת הקופסה עלי תות טרי כל בוקר, נגבה טיפות של החוט שנדבקו בדפנות, ונגבה גם את הדמעות הקטנות שגלשו בעיניה כשהוא התגלגל לראשונה. "אולי כואב לו", היא חשבה. שאלה את אמא שלה שאמרה לה, "לא מתוקה, זה שלב טבעי שבו הגוף משתנה לחלוטין. הוא פשוט נח כדי לגדול." אלמה חייכה ונשמה עמוק. כעבור יומיים, הקן היה עבה יותר ויותר. הקן הזכיר לה כדור פוך ענק, והיא דמיינה עולמות שלמים שיכולים להסתתר בתוכו. המילה מעבדה נצנצה בזיכרונה, והיא פשוט ארגנה מסדר מדעי, מחברות, עפרונות וצבעים. כל סיב סדרה לפי צבע ועובי, ורשמה נתונים בפינה ספציפית בדף. יום אחד, כשהסתכלה על הקן, ראתה קרום עדין שנפתח. "זה מתחיל!" קרא בהתלהבות. היא צפתה בשקיקה כיצד קצהו של פפיריון משי קטן מתחיל להופיע. כנפיו מקופלות בכפלים עדינים של תחרה. ליבה פעם בעוצמה ממראה הנס. היא סימנה ביומן בעיגול אדום את השעה המדויקת, 11:37 בבוקר. בהדרגה, מתוך הקן יצא פרפר המשי. כנפיו היו לבן צחור עם נצנוץ זהוב קל. אלמה הניחה את הקופסה על עדן החלון כדי שהפרפר יקבל אור שמש טבעי. היא רצתה שגם הילדים בגן ישמעו את סיפור הנס הזה. מחר אמרה לעצמה, "אביא את הפרפר לגן כדי להראות לחברים שלי בכיתה." כשהגיע השחר הבא, היא שחררה את הפרפר החוצה, בגינה שבה מצא אותו לראשונה. הפרפר המריא באיטיות, הסתובב סביב ענפי הוורד, ונעלם בין פרחי השקד. הצוהר הקטן בליבה של אלמה התמלא בגאווה. היא מצאה יומן מלא ציורים, תצפיות וניסויים. היא למדה על מחזור החיים, על צורת הקן, ועל הדקות שבהן מתרחשים שינויים. היא רצה לכתוב מסר למורה בגן ולספר לה את הסיפור. איך תולעת משי קטנה יכולה ללמד ילדים גדולים וסקרנים על פילי הטבע. כשהיא ישבה על הספסל בגינה, היא הבינה שסקרנות וחשיבה מדעית קטנה יכולות להוביל לתגליות גדולות. מי יודע איזה יצירה חדשה אחקור מחר, חשבה, נוגעת בעיפרון ועיניה נוצצות בהתלהבות. כך למדנו כי כל מסע, גם של ילדה בת 6, מתחיל בסקרנות קטנה מאוד.